לפעמים זה קשה ולא כל כך נעים להתחיל מחדש בלי כל החברים. אם מקבלים את השינוי, מחייכים וממתינים, מגלים איך החיים אותנו מחבקים. כן, לפעמים זה מוזר, לא נוח בכלל, רוצים לחזור אל הבית, אל כל מה שקל. צריך סבלנות, אמונה, להתגבר על כל דבר. גם הגולם מתגבר ואז הופך לפרפר. אז אם קוראים לך עומר, סגב, אייל או אורי, מתן, דניאל, נועה או עדי, תדעו שהכל מסתדר והכל לטובה. תפתחו את הלב ותרגישו אהבה. אם קוראים לך שקד, אריאל, עדן, מעיין, תהיו רגועים ובנחת. תלכו אל הגן, תדעו שהכל מסתדר והכל לטובה. תפתחו את הלב ותרגישו אהבה. בזמן שיש כל מיני שינויים, מכירים חברים, מגלים כוחות חדשים. גם וואנה פחדה לעזוב את האי, אבל ככה היא גילתה באמת את מי שהיא. אז אם קוראים לך עומר, סגב, אייל או אורי, מתן, דניאל, נועה או עדי, תדעו שהכל מסתדר והכל לטובה. תפתחו את הלב ותרגישו אהבה. קוראים לך שקד, אריאל, עדן, מעיין, תהיו רגועים ובנחת. תלכו אל הגן, תדעו שהכל מסתדר והכל לטובה. תפתחו את הלב ותרגישו אהבה. עומר, סגב, אייל או אורי, מתן, דניאל, נועה או עדי, תדעו שהכל מסתדר והכל הוא לטובה. תפתחו את הלב ותרגישו אהבה. אם קוראים לך שקד, אריאל, עדן, מעיין, תהיו רגועים ובנחת. תלכו אל הגן, תדעו שהכל מסתדר והכל הוא לטובה. תפתחו את הלב ותרגישו אהבה. תדעו שהכל מסתדר והכל לטובה. תפתחו את הלב ותרגישו אהבה.